מה קורה חברים וברוכים הבאים לערוץ 52. כמו שאתם יודעים, היום יש סרטון על ברול סטאר. מי שראה את הסטורי של יום שישי וגם קיבל התראה על טאפ קהילה, אז הוא יודע שאני קניתי מלא שקיות של קלפים. אני מקווה שבסרטון הזה אני אסגור את כל המספרים מ-1 עד 56. אני יודע שמלא אנשים רשמו שמ-19 עד 24 לא קיימים, אבל אני אנסה, מה יכול להיות, נכון? אז חברים, תסתכלו מה שיש. הבאתי חבילה גדולה, שלמה, יש פה 40 חפיסות כאלו. זה אומר ש-40 כפול 8, כמה זה? 320 קלפים, אני הולך היום לקבל את זה, לפתוח ולראות. תחת הכל חסר לי 9 קלפים, אם מ-19 עד 24 לא נמצא אותם, אז אני נעבור פשוט לקלפים חדשים. כי כמו שאתם יודעים, אני הוספתי את כל הדמויות של העונה הראשונה, עם כל מי שלא ראה את הסרטון, בבקשה, פה, כי אני לא ראיתי שמלא אנשים ראו אותו, אז בבקשה תלחצו פה ותסתכלו. חוץ מזה, אני באלי אקספרס, כמו שאני אמרתי, שלאט לאט כל הדמויות יופיעו שם, אז אני אשים לכם קישורים מתחת לסרטון של עונה ראשונה, של עונה שנייה, מאלי אקספרס, של הדמויות האלו מוזרות, זוכרים שראיתם אותם? הדמויות הגדולות גם יש שם, יש 12 דמויות של זה, גם קישור יהיה פה, הנה כמו שזה נראה. ויש עוד איזה סדרה מסוימת כזאת שאני לא יודע אם זה הולך בסקיות, לא בסקיות, אז תסתכלו פה. רואים? כן. זה הסדרה שאני מצאתי באלי אקספרס, גם את 4 הכישורים האלו ממש פה, מתחת לסרטון. מי שרוצה כמובן יכול להזמין. לא, יכולים לקנות את זה בסקיות, אבל לחפש את זה יותר זמן. פה זה ממש 30 שקל, 50 שקל הסטים. אז חברים, אני חושב שזה יותר משתלם. אז יאללה, בואי איתי לשולחן הבוקסים, והיום אני מקווה אנחנו נסגור את הפינה. 40 חפיסות של הקלפים, אנחנו הולכים לפתוח אותם. יאללה, בואו איתי. אוקיי חברים, אז הגענו לשולחן אנבוקסינג, כמו שאתם יכולים לראות, מלא חפיסות. אני מקווה שהסרטון הזה אנחנו נתקתק, אני אפתח אחד, נסתכל איזה דברים יש בפנים, נמצא את כל הקלפים שמה שחסר לי. חסר לי מ-19 עד 24, 48, 49 ו-54. אם לא נמצא אותם, אז מה שאני אעשה זה פשוט סרטון הבא שאני אוציא על בראוול סטאר, זה לא יהיה בסרטון הבא, כאילו בשבוע הבא בוא נגיד, אני אוציא הגרלה על כל הקלפים שנפלו לי כפולים ואני אחלק אותם בין הצופים שלי, סבבה? אז יאללה חברים, כמו שאתם יכולים לראות פה קצת שיניתי את הרקע לצהוב, כי ככה שיהיה מעניין, וכמובן, לכל מי שחדש בערוץ, זה הזמן להירשם עליו, הנה תלחצו, תפעילו פעמון כדי לא לפספס דברים חשובים, כי יהיה הגרלה ואתם תפספסו את זה וזה פשוט חבל, אחר כך תגידו לי למה לא אמרת ולמה לא סיפרת. וכמובן, כל מי שלא יודע איזה סרטון אני הוצאת על ברולסטאר, פה ממש בתגובה מוצמדת יהיה פלייליסט של כל הסרטונים של ברולסטאר, אז מוזמנים להיכנס שם ולראות, תעשו את זה אחר כך, קודם כל, אנחנו נעשה את זה. וכמו שאני חושב, תרשמו לי בתגובה עכשיו למטה, האם אני אסיים את האוסף היום, או לא אסיים את האוסף של הקלפים. אז חברים, תרשמו כן, לא, וכמובן, אני מקווה שכן נעשה את זה. אוקיי, אז יאללה. אני יודע שיש מלא קלפים, אני אנסה לתקתק את זה. אז קחו משהו לשתות, קר, קולה, זה, מים, מה שבא לכם, או חם, הכל לבחירתכם, כי אני חושב שהסרטון הזה קצת יצא יותר מדי ארוך. במקום בלי לשמם, אני אשים מוזיקה ברקע, ואנחנו מתחילים. יאללה. וקלפים ראשונים. 36. 43, 52, 44, 45, 51, 55, 35. את כולם יש לי, אני שם אותם פה, ואנחנו ממשיכים. יאללה. הופ. 38, 37, 50, 35, 51, 4, 46. אוקיי. יאללה. זה נראה לי סרטון הכי גדול שיש, נראה לאף אחד לא פתח את 40 חפיסות בסרטון אחת. מה אתם אומרים, יש כאלו או לא? אם יש, תרשמו, אם אין, כמובן גם, הנה 17. איך? איפה ה-19 כמו שאומרים, תראו כמעט. אבל אתם רואים מה הם עושים? 25? 26? 17, הנה, ולא שמים פה עוד, יאללה. נראה לי, יהיה הגרלה ממש מטורפת, את יודעת כמה קלפים? רק פה זה 320 ועוד יש לי מלא חפיסות גדולות. יהיה ממש מעניין. אז אל תשכחו להפעיל פעמון. יאללה. 43, 52, 44, 45. בדיוק כמו שזה, רק אולי קלף אחת הוא שונה. נכון? יכול להיות.
דרך אגב, אני מנסה לעשות שיתוף פעולה עם יוטוברית ממש אהובה עליכם, אז אני מקווה ששבוע הבא אני כבר נסגור את הפינה. אופה, 48. רגע, 48. לא, אין לי 48. וואלה, זה קטלני. הנה של 48. 40. 33, 46, 39, יפה, 48 אין לי, כבר טוב, זה כבר טוב 48, כמו שאתם יכולים לראות אין לי אותם, עכשיו אני בודק, שנייה, 47, הנה 48 שלי, אז כל מי שרשם שיש לו 48, הנה בבקשה, הסקתי, כבר התחלה טובה, אנחנו מתקדמים, אבל עדיין, מ-19 עד 24 לא קיבלנו פה שום דבר, אבל לפחות 48, עכשיו 49, יאללה. נשים את זה בצד. כל הכבוד, 48 כבר יש. כבר... טוב. יאללה, נמשיך, נמשיך. הופ, דיינמייק. זה 39, אני כבר... אני, בסופו של דבר, אני אכיר את כל הקלפים ב-LP, אתם יודעים? 25, 18. איך הם עושים בכוונה? תסתכלו, תסתכלו, עושים הכל בכוונה. אני חושב, אתה יודע, יש אנשים שאומרים לי, יש לי 19, יש לי 20, אבל לפחות תצלמו, תשליחו לי. 43, 52, 45, 50, אותו דבר. יאללה. אני ממשיך. יש לנו עבודה קשה, כמו שאומרים. 9, 26, 27, 19. ואין להם עושים את זה בכוונה ממש, שתדעו. תסתכלו איזה חפיסה כבר נהיה פה. אוקיי, ממשיך. אני לא מתייאש, אני חושב 48 כבר יש, זה טוב. יאללה, מה זה מורטיס? 47, נכון? אנחנו צריכים 49. אם הקלפים האלו ממש הם 29, 3, 4. אפילו הפוך היו, ראיתם? לא סתם. אני חושב שיש קלפים ממש נדירים, שהם נופלים פעם ב, כמו 48, כמו אז היה לי 39, 39, לא כל כך, כי כבר קיבלתי אותו מלא, אבל 48, הנה עוד פעם 48, יפה. כי זה כמעט אותו דבר. איך עד עכשיו לא נפל על 48? וואלה, אני לא יודע. ממשיכים לפתוח. בואו נראה. 50. בואי נע, אותו קלפים, אותו דבר. אפילו חפיסות עם אותו חפיסות. הלאה, אני לא מאמין. מעניין כמה כבר פתחנו, מלא נראה לי. הנה, 29, ובטח יהיה אותו דבר. הנה, עוד פעם, זה לא אומר. אין, 40, כלום. אלא, אני לא יודע איך, אולי, לא יודע, אולי לא לקנות חפיסות כאלו גדולות או משהו אחר, אבל... הנה, 51, בואו נראה. 48, עכשיו יש לי מלא 48. אני לא יודע עד עכשיו זה לא נפל עליי, מעניין. טוב. יאללה. אני אם אתם יכולים לראות פה, אני אראה לכם קצת. הנה, תראו כמה כבר פתחנו, זה חבל לזמן. יאללה, ממשיכים. נו, די. נו, תעשה 18-19. מי יעשה לך, כמו שאומרים, נכון? אפילו פה, מה קרה עם הקלף? לא היה מקום, אז לא דחפתם את זה כמו שצריך. או... כמה זמן לוקח, כמה זמן לוקח, אבל אנחנו לא מתייאשים, אנחנו פותחים, ו... 33, הנה. מעניין אם 54 או 49 גם קיימים. אלא יש מצב שזה גם לא קיים. פשוט סינים אומרים, הם תקנו, ואנחנו, מה נעשה? נכון, ואנחנו נפתח, ואנחנו נרוויח את הכסף, כי אנחנו לא נוציא לכם את זה. בוא נראה. 32, 34, 48, עוד פעם 48, תראה כמה יש לי הכבר. או שאין שום דבר, או שיש כל דבר שני. יאללה, נמשיך. אתם רואים? נתקתקים את העניינים. 42, 27, 19, אין, זה פשוט... תסתכלו איזה חבילה כבר נראה. יאללה, אני פותח, אני ממשיך. אם נגיע למלא לייקים מגיע לצפיות, אז יש מצב, אני אקנה עוד אחת, אבל אני כבר לא נראה לי שזה מה שיחזיק אותי. כי אין אותם, תסתכלו, אין. 18, 25, אין, פשוט אין, אפילו, אז אם זה היה רשמי של משהו, אז אפשר לרשום את זה. אבל גם, אי אפשר לא לרשום, לא לעשות כלום. אז נראה לי אני אשאיר מה שיש, ואנחנו פשוט נעבור לשלישית, תסתכלו.
כלום. אפילו 1, 2, 3, 4, 5 פשוט, אני אעבור. מה הסיכוי? מה הסיכוי? מה הסיכוי? הסיכויים קלושים כמו שאומרים. כלום, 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 כלום. וואי וואי, איזה חבילה פה נהיה רצינית. אני כבר אין לי מקום בשולחן לזרוק את זה, 51 יש לי, נכון? לא זוכר, כן, 51 יש לי. 55, 35, 32, 48, 40, הנה, כולם אותו דבר. אני פשוט, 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 לא יודע מה לעשות. הנה, עוד פעם. הם פשוט משגעים לי את הרבק, כמו שאומרים. וואל, בקטנה. עכשיו אני נראה לי... או, פה נראה לי צריך לעשות פה קצת סדר, לזרוק לפח. דברים, כי יש יותר מדי פה על הרצפה. הנה, 53, דיינמייק, אבל 53 קיבלנו. עכשיו אני צריך 54. אוקיי. אז יאללה, אז חכו שנייה לפני שאני פותח. יש לנו פה עוד מה לפתוח, אני אנקה פה, כי תסתכלו מה קרה. אז אני הולך לזרוק את זה שנייה, ונמשיך. יאללה, קצת ניקיתי, ונמשיך לפתוח. יאללה, סיכונים, סיכונים, סיכויים, ממש, ממש נמוכים. כל אותו דבר, ועכשיו יש מלא 48, חשבתי שזה לא, אבל כן. 35, 2, הנה, כל זה יש לו ממש מלא. תסתכלו איזה כמה חבילה כבר, עוד אני חכו. אני אראה לכם בסופו של דבר, אני אראה כמה יצא סך הכל. הנה, תסתכלו, וואי וואי, איזה חבילה. הסינים מבסוטים. בארץ קונים אותם מלא, מנסים לעשות, וכלום, כלום, כלום. מישהו רשם דרך אגב, שבן אדם בזבז 250 שקל בשביל לקנות שיצא לו את מה שהוא צריך, ובסופו של דבר לא יצא לו. אתם רואים? לא יצא כלום. מה זה? למה הקלף ככה? טוב. יאללה, עוד. פותח את העניינים. 16, 17, 18, 25, תסתכלו איך הם עושים את זה. וואלה, כל פעם. כל פעם אני פשוט נגנב מזה, נגנב. כל פעם אני נגנב, יאללה. יאללה, סרטון קצת ארוך, אבל מה לעשות? אנחנו צריכים לאסוף אותם, ועוד פעם אותו דבר. תסתכלו איזה גודל כבר נהיה. יאללה, מוכר שמחר לזה, אמר למה, למה אתה צריך כל כך הרבה? אמרתי, צריך, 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 מה לעשות? הנה אותו חבילה בדיוק, וישב בו אחת בסוף. זה פשוט לא הגיוני. אני לא יודע איך אנשים רשמו שיש להם את ה-20, 19, אבל לפחות תצלמו, תשליחו שאני לא אתייאש, אבל אין מה לעשות. אני חושב שסתם אנשים רושמים. אני לא חושב שבאמת יש את זה. יאללה. אנחנו מתקרבים לסוף, שתדעו. תסתכלו איזה חבילה רצינית כבר נהיה. איי איי איי, ואני כבר לא יודע, לא נראה לי שאנחנו פה נסיים. רגע, 47, 49 אני צריך. אני כבר שכחתי מה אני צריך בכלל, עם כל העניינים האלו. אוקיי? יאללה. נמשיך. 18, 25, כלום, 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 כלום. נו? בואו נראה. אין. אוקיי, זהו. אחרון נשאר לנו, ועכשיו אני פותח את זה ואנחנו נראה. אבל תסתכלו קודם כל. איזה חבילה הולך להגריל, אבל לא רק זה. אני אביא לכם עוד, נראה לך. וופה, תסתכלו. וזה חבילה. אז תקשיבו, כל זה וכל זה. אני לא יודע כמה פה יש, אבל אני חושב איזה 400-500 קלפים יש פה. אני הולך להגריל אותם. ואל תשכחו כמובן להפעיל פעמון, כי ברגע שאני יוצא עם הגרלה לכל זה, אז אני אעשה, אני לא יודע כמה אנשים עדיין ניצאו בהגרלה, אני לא יודע כמה זוכים כאילו יהיו,
או אחת יקבל הכל, שאני חושב שזה יותר מדי בשביל אחת, נכון? אז אולי אני אחלק את זה ל-10 זוכים, אולי ל-15 זוכים. אם היה לי אפשרות לחלק את זה סתם ככה לאנשים, אבל הייתי מחלק את זה פשוט ברחוב, אבל אני רוצה רק לצופים שלי לחלק את זה. אז חברים, תפעילו פעמון, אל תשכחו. והאחרון, אנחנו פותחים ומסתכלים, ואני רואה שזה לא זה. 32, 31, הנה בדיוק, 48 עוד פעם. 40, 33, 46 ו-42. זהו, חברים. פה נגמר הסבלנות שלי, וכמובן, אין לי מה לעשות כבר עם זה, אז את זה. אופה, תסתכלו כמה יש. אני אספור כמה יש פה קלפים, מעניין, אחרי זה. לפני ההגרלה, ואני ארשום לכם בהגרלה, ותסתכלו. כמה יש פה. פה, ופה, וזה. וזה עדיין לא נכנס. ופה, תסתכלו כמה זה. אני לא יודע כמה יש פה קלפים. מלא מלא מלא. אז חברים, אהבתם את הסרטון, שימו לייק של מלאכים, תירשמו לערוץ, תפעילו פעמון. כמובן, אל תשכחו לשתף את זה לחבר'ה שידעו שיש עוד מעט הגרלה, ואולי, לא יודע, מישהו יצלם, לשלח לי את זה במייל, באינסטגרם, איכשהו, שיהיה קלפים שאין לי מ-19 עד 24, וגם כמובן גם 54-49, שאני לא מצאתי, תסתכלו כמה פתחתי, ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שהגיעו אליי. ביי ביי.